אנחנו כל פעם שמגיעים לפה מנופים גדולים ומרימים מבנים ונכנסים לפה טרקטורים ומחפרונים, זה יום חג בשבילנו. כל פעם ככה אנחנו יודעים שלוקחים את האדמה בראשיתית הזאת ששנים, שנים לא נגעו בה ועושים משהו חדש, ובשבילנו זה תענוג. הזמן כולם אומרים, עד שלא יגיעו הבתים, אנחנו לא מאמינים, לא מאמינים, והנה זה קרה בסוף. מאוד מרגש. מאוד מאוד מרגש. יש המון התרגשות. המון התרגשות. מעייף, מרגש. עבדו קשה, עבדו קשה מאוד כדי שהשכונה הזאת תהיה קיימת. וכל בית חדש שיהיה פה יבואו לפה עוד אנשים. אני מקווה שחבר'ה יתבגרו פה. יתבגרו, יחיו פה את החיים שלהם. זה מה שמיוחד ברביד, לא צריך לשווק, לא צריך לפרסם. כל פעם שיש פה בית חדש, יש פה אנשים. יחזקו את הרעיון של הקיבוץ, של הקיבוץ החינוכי שאנחנו מקימים. של הנוער העובד והלומד. שנים אנחנו עובדים על הדבר הזה, וכיף שזה מגיע לישורת האחרונה. חודש מהיום, חודשיים מהיום, שיהיה פה גם טקס של חנוכת השכונה החדשה, יותר נכון, המגורים החדשים לקבוצות הצעירות, נראה לי שאז יפול האסימון.